אני שמחה מאוד להיות פה עם קהל כל כך מעניין, ואנחנו נדבר עכשיו באמת על הקשר בין נשים, שלום וביטחון, בהקשר של החלטה 1325 של מועצת הביטחון של האום. אז השאלות הקשות האלה, האם צריך בכלל לשלב נשים, האם נשים צריכות להשתתף בדיונים על שלום וביטחון, למה זה חשוב, מה יש לנשים להציע, יש להם בכלל משהו קול אחר, דעה אחרת, זווית אחרת, שיכולים לתרום לדיונים. אני מניחה שאתם נגעתם בזה בבוקר בדיונים בקבוצות. אלה שאלות לא פשוטות, התשובות אליהן לא תמיד חד משמעיות, לא ברורות מאלן לכולם. מה שחשוב לי מאוד שתצאו עם זה היום, שתדעו שהשאלות האלה כבר נשאלו. זה לא דיון תיאורטי, זה לא באוויר. השאלות נשאלו והתשובות ניתנו בצורה חד משמעית על ידי הגוף הכי חשוב של האום שקשור לשלום וביטחון, מועצת הביטחון של האום. והוחלט חד משמעית, כן, חובה לשלב נשים בכל דיון על שלום וביטחון, חובה להכניס נקודת מבט מגדרית לכל מדיניות, לכל הסכם, לכל דיון שקשור לנושאים האלה. כלומר, חשוב לדעת שזה לא איזה סלוגן באיזה כנס, זה לא איזה הזיה פמיניסטית, אלא יש קביעה מפורשת שיש לה תוקף במשפט הבינלאומי, ושהיא נכנסה גם למשפט הישראלי. כלומר, גם מבחינה חוקית בחוק הישראלי מדובר על הדבר הזה. יש לנו כלי שאפשר להשתמש בו וצריך להשתמש בו, עד כמה מיישמים ועד כמה משתמשים אנחנו נדבר גם על זה. ובאמת אני רוצה בזמן הקצר שיש להגיד כמה דברים על ההחלטה, הרקע שלה, הרציונלים שלה, לא יותר מדי כי אני מבינה שאתם כבר קצת דנתם בזה היום. מה נעשה בעולם ובישראל כדי ליישם אותה ואיפה אנחנו נמצאים היום? אז קודם כל ההחלטה היא משנת 2000 ולא במקרה משנת 2000, זה הגיע אחרי עשור מדמם של מלחמות מאוד קשות, איומות ונוראות, במדינות הבלקן, ברואנדה, דברים מאוד קשים שהרבה מאוד קורבנות היו במלחמות האלה, ואחד הדברים שעלו בצורה ברורה במלחמות האלה זה אלימות שמופנית ספציפית כנגד נשים, הרבה מאוד אלימות מינית כנגד נשים ונערות, כחלק שיטתי של המלחמה. כלומר, אונס שיטתי של נשים שהוא חלק שיטתי של המלחמה, משהו מתוכנן ומאורגן, סוג של כלי נשק במלחמה. כלומר, כדי להתמודד עם האויב, אני אנוס את האנשים של האויב. הדברים האלה קרו לאורך ההיסטוריה, הם קרו גם בעבר, אבל אנחנו פתאום ראינו עליית מדרגה בשנות ה-90, גם במימדים של זה, גם בשיטתיות הנוראית של זה, ראינו את העלייה. ונפל לזה הסימון שבעצם חוויה של נשים בזמן של סכסוך אלים, היא חוויה שונה משל גברים, וצריך לתת לזה את הדעת, צריך להתייחס. זה היה עלייה במספרים? הנראות של זה בתקשורת? אני לא יודעת מה, פעם לא הייתה תקשורת, אם זה קרה. נכון, נכון. אבל נכון. זה מה שעכשיו אמרתי, זאת לא תופעה חדשה, אבל פתאום הייתה עלייה מאוד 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 גדולה, שוב, לא רק במספר המקרים, אלא בעובדה שזה היה חלק מתוכנן של המלחמה. אגב, גם היום בסוריה, אסד שהוא רוצה להניש את האופוזיציה, הוא שולח כוחות להנוס את האנשים של האופוזיציה. כלומר, זה באמת כלי במלחמה. נכון. ועל הרקע הזה צמחה ההכרה במועצת הביטחון של האום בשני דברים. שתי הנחות שאני רוצה קצת להתעכב עליהן. ההנחה הראשונה היא, נשים מושפעות בצורה מאוד מאוד גדולה ממצבי סכסוך, אבל בעוד שהן בין הנפגעיות העיקריות של מצבי סכסוך, והן גם נפגעות בצורה מיוחדת בגלל שהן נשים, זאת אומרת, זה ספציפית בגלל שהן נשים, הן נפגעות בצורה מיוחדת. למרות זאת, נשים בכלל לא שולבו בשום מסע ומתן לסיום סכסוך, בשום תהליך שקשור בשלום. לא פייר, לא הוגן. זאת אומרת, קודם כל, מהבחינה הכי בסיסית של צדק, לא פייר, שמי שהכי נפגע ממצב מסוים, לא יכול להשתתף בקביעת המדיניות שאמורה לסיים את המצב הזה. וההנחה השנייה היא שכאשר נשים כן שותפו בהליכי מסע ומתן, התרומה שלהן הייתה מאוד משמעותית. זה מגביר את הסיכוי לבאמת להגיע להסכם כאשר נשים משתתפות. אני רוצה על שתי ההנחות האלה טיפה להתעכב, כי צריך קצת להסביר את הדברים האלה, זה לא תמיד מובן מאליו. ונתחיל מההנחה שנשים מושפעות אחרת מסכסוכים אלימים. ברור שכל מצב של מלחמה משפיע על כולם באותו אזור. גברים, נשים, ילדים, זה ברור. אבל כמו שאמרתי, נשים בצורה מיוחדת נפגעות בגלל שהן נשים.
והדרך הכי טובה להמחיש את זה, זה פשוט לתת דוגמאות. יש המון דוגמאות מהארץ ומהעולם, אני פה אוספת רק כמה בולטות, אבל יש עוד המון, וזה גם דוגמאות מכל מיני מישורים שונים. אז הדוגמה הראשונה זה כבר עלה, אלימות שהיא מכוונת ספציפית כלפי נשים תוך כדי הלחימה, כולל אלימות מינית, באמת כחלק מהמלחמה. דבר אחד. דבר אחר במישור אחר, כאשר יש מצב של סכסוך ומתח ומתח ביטחוני וכל הסטרס של כולם עולה, יותר אלימות גם בבית, יותר אלימות במשפחה שמופנית כלפי נשים. ושוב, זה לא השערה, זה מוכח במחקרים. מחקר אחד, למשל, שבדק את השנים של האינטיפאדה השנייה, הראה בבירור עלייה במספר התיקים של אלימות במשפחה באותה תקופה, יחסית לתקופה שלפני. יותר מזה, כשיש יותר כלי נשק שמסתובבים במרחב האזרחי, מילואים ניקים, מאבטחים וכולי, יותר עם כלי נשק בגלל המצב הביטחוני, יכול להיות שיש כאלה שזה מגביר אצלם את תחושת הביטחון, אבל עבור הרבה מאוד נשים זה משהו שדווקא פוגע בביטחון, משום שיש יותר מקרים של שימוש בנשק כלפי נשים. אנחנו רואים פשוט עלייה ברצח של נשים בתוך המשפחה, כי יש כלי נשק זמין. אני, למי שמתעניין, אני מפנה לקואליציה שנקראת האקדח על שולחן המטבח, שפרסמו הרבה מאוד דוחות מעניינים בנושא הזה. דוגמה אחרת, היום גם אצלנו, גם במקומות אחרים, הרבה פעמים כשמדברים על מלחמה, מדברים על העורף. העורף, היום עם כלי הנשק הטכנולוגיים שקיימים היום וכולי וכל מיני דברים אחרים, העורף הפך להיות שחקן מאוד מרכזי במצב של לחימה. ואנחנו רואים את זה, אני חושבת, היום לצערנו פה בדרום. עדיין, בהרבה חברות, בהרבה משפחות, העורף זה נשים. מי שצריך לדאוג לילדים, לקשישים, לא רק לרוץ איתם בלילה למקלט, אלא גם אחרי שנגמרים הטילים, יש את ההשלכות, צריך טיפול פסיכולוגי לילד, יש בעיות בלימודים, כל הדברים האלה בדרך כלל, עדיין, מי שמכילות וסופגות את הדברים האלה, הן נשים בהרבה מאוד מקומות, אצלנו במקומות אחרים. כן? נניח שהייתה התקפת טילים וזה, ועכשיו יש רגיעה, וזה כבר נגמר, אז כבר אין את המקלטים והאזקות. אבל ההשלכות של הטראומה כמובן נשארות, בדרך כלל מי שצריכות לטפל ולהתמודד בזה, הן יותר אנשים. דיברתי על שהייה במקלטים. חוויה של שהייה במקלט בלילה כשרצים עם הפיג'מה, שונה אם אני גבר או אם אני אישה. זה שונה. גם אם אין בפועל הטרדה מינית, המודעות לאפשרות של זה, החשש מזה, יוצרים חוויה שונה. גם על זה יש כתיבה. אם אני אעבור לדוגמה אחרת, מצב כלכלי. כשיש מצב ביטחוני רעוע, משפיע, יש מיתון במשק, אבטלה, פחות תיירים, עסקים נסגרים וכולי, משפיע על כולם. אבל שוב, גם מוכח ונחקר, נשים מושפעות עוד יותר. המצב הכלכלי שלהן מידרדר עוד יותר. למה? כי נשים, יש יותר נשים עניות מגברים עניים בחברה. נשים יותר הולכות לקצבאות ולמערכת הרווחה. נשים מרוויחות פחות. יש יותר נשים מובטלות. יש יותר נשים שהן בראש משפחות חד-הוריות, שהן אלה שצריכות לבד לפרנס ילדים. והנה, יש מיתון, הן מושפעות יותר. אז המצב הכלכלי גם הוא. דוגמה אחרת. תחשבו על המשמעות של לעמוד במחסום או לעבור גבול. חוויה שונה אם אני גבר או אם אני אישה. אוקיי? זה משפיע על חופש התנועה של כולם. זה לא נעים לאף אחד להיות בסיטואציה הזאת במחסום, אבל אם אני אישה, אני גם אספוג את ההערות, המבטים, אולי הטרדות מיניות, כל מיני דברים כאלה. ולזה יש עוד השלכות. יש למשל מחקר שהראה בגדר ההפרדה. יש משפחות שלא רוצות שהבת תעבור במחסום רק בגלל שעומדים שם חיילים. זאת אומרת, בגלל האפשרות שאולי יקרה משהו לא צנוע, מונעים מהבת פשוט לעבור, אז היא לא הולכת לבית ספר, אז פחות אפשרויות של תעסוקה, עבודה, לימודים, השכלה, מפגשים חברתיים. שוב, גם הגבר וגם האישה מושפעים פה, אבל על האישה יש השפעה אחרת. ודוגמה אחרונה שאני אביא מאוד עדכנית, מדוחות על נשים בעזה היום. אז בעזה מצב הומניטרי מאוד קשה, סגר, הגבלות על תנועה וכולי, משפיע על כולם. יש הרבה מאוד מחקרים ממש מהשנה האחרונה שמראים איך זה משפיע אחרת על נשים, איך הן משלמות מחירים גם כלכליים וגם חברתיים. אין לי זמן לעבור על זה, אז אני אתן רק דוגמה אחת. יש הרבה יותר אבטלה, גם נשים מאוד משכילות לא מוצאות היום עבודה. המשרות המעטות שיש ניתנות לגברים,
גברים שבעבר היו באים לעבוד בישראל, עכשיו לא יכולים, אז הם מחפשים את העבודה בתוך עזה, ואז נותנים להם את המשרות. לנשים יש פחות עבודה. ויש עוד הרבה מאוד דוגמאות שאני פשוט לא אכנס לזה, אבל מה שחשוב להגיד לגבי כולם. אז אם אנחנו ניקח, וזה עכשיו נכון לגבי כל הדוגמאות שנתתי, השילוב של מצב של סכסוך אלים, ביחד עם תפיסות חברתיות לגבי נשים, המקום שלהם בחברה, התפקיד שלהם בחברה ובמשפחה, ההתנהגות המינית הראויה שלהם, הצניעות במרכאות שלהם וכו'. הדברים האלה ביחד מובילים לכך שהחוויה של אישה בזמן סכסוך שונה מחוויה של גבר. והכירה בשנת 2000 מועצת הביטחון בכך שאי אפשר לקבוע מדיניות שקשורה לסכסוך בלי להתייחס גם לחוויות האלה. ומי יספרו לנו על החוויות האלה אם לא נשים? ההנחה השנייה שעמדה בבסיס של החלטה 1325 היא שכאשר נשים כן יושבות לסביב שולחן הדיונים, יש להם תרומה, הן מצליחות לקדם את זה קדימה ולהביא לשלום. וזה לא סתם איזו השערה, אלא שוב, גם פה זה מוכח. אני יכולה להפנות למחקר אחד מאוד מאוד מקיף משנת 2015, מחקר שהאום עשה ביחס להרבה מדינות בעולם ב-40 או 50 השנים האחרונות, בדקו את כל הסכמי השלום שהיו בכל העולם, וראו חד משמעית, בכל מקום שבו שותפו נשים, היה סיכוי הרבה יותר גבוה, א', להגיע להסכם, ב', להגיע להסכם שהוא נשאר לאורך זמן, שהוא יציב. בנוסף, תרומה גדולה של נשים בבנייה ושיקום של חברות אחרי ההרס של המלחמה. עכשיו, אגב, גם בישראל, לא תמיד, אפרופו תקשורת, לא תמיד יודעים, לא תמיד שמים על זה דגש, הייתה לנשים תרומה לארגוני נשים, גם בהגעה להסכמי השלום עם מצרים וירדן, גם תנועת ארבע אמהות, היציאה מלבנון, בפירוש לנשים הייתה תרומה לדבר הזה. עכשיו, נשאלת שאלה, למה? זאת אומרת, למה נשים תורמות יותר? במה הן עושות את זה? איך הן עושות את זה? אז יש כאלה שהתשובה מאוד ברורה להם, יש כאלה שהרבה יותר אמביוולנטיים, אני אביא רק חלק מהטיעונים. יש כאלה שטוענים שבגלל שנשים הן במרכאות יותר מחוברות לחיים, יותר הן אלה שמטפלות בבית, במשפחה, ביום יום, בדברים האלה הקטנים של היום יום, אבל שהם הכי חשובים, כל המטלות השוטפות, בגלל הדבר הזה, הן יותר מבינות את הצורך בפשרה ובגמישות, ושדברים הם לא שחור לבן. הן יותר יכולות לראות כל מיני פרטים קטנים שלפעמים דווקא הם מאוד משפיעים. יש הטוענים שלנשים יש פשוט אינטליגנציה רגשית יותר מפותחת, במקום ישר להפציץ, הן מוצאות דרכים אחרות לגישור ולפישור. יש מסוג אחר טענה שאומרת, נשים מביאות חיים, אנחנו מביאות חיים לעולם, אז אנחנו גם דואגות לשמור על החיים האלה. לנו מאוד מאוד חשוב שהילדים האלה שהבאנו לעולם גם יישארו בחיים. באופן עקרוני, נשים נתפסות כפחות אלימות, פחות תוקפניות, ככאלה שיש בהן משהו שהוא יותר מכיל, יותר הרמוני, יותר פייסני, פחות לעומתי, פחות מתנגש מאשר גברים, ולכן יש להן יותר פוטנציאל לקרב לכיוון של פיוס מאשר לכיוון של מלחמה. אני לא חושבת שיש תשובה ברורה פה. העמדה האישית שלי היא לא לגמרי חד משמעית פה. למה נשים כן מצליחות יותר מגברים? אני מכירה גם הרבה נשים תוקפניות, אלימות וססות אלי קרב. יחד עם זאת, המסר הזה שלנשים יש פוטנציאל להביא שלום, הוא מסר שעובר מאוד חזק. אם ניתן את הדוגמה של תנועת נשים עושות שלום, אני חושבת שהן הצליחו להגיע לקהלים מאוד מאוד גדולים מכל קצוות הקשת הפוליטית, כאלה שאין להם שום קשר לאקטיביזם ולפמיניזם וכולי, משום שמשהו במסר הזה הוא חזק מאוד. נשים עושות שלום, אומרות, צריך להביא להסכם, הן לא לגמרי אומרות מה צריך בדיוק להיות בהסכם, פה יש מקום להרבה דעות פוליטיות, אבל הן כן אומרות חד משמעית, נשים יודעות לעשות שלום, שלבו אותנו, ואז אנחנו נוכל להגיע למטרה הזאת. כן. רק בשביל לדעת למסגרת זה נכון, הטענות האלה של למה נשים, למה כאשר נשים משתתפות בהסכמי שלום, כאשר משולבות בהסכמי שלום זה תופס יותר, אז בשביל להבין, זה מחקר של האום אמרת ב-2015. המחקר של האום הביא את העובדות. הוא הביא את העובדות שמראות, בדקו פשוט הסכם אחרי הסכם אחרי הסכם, אני יכולה לשלוח לינק למחקר הזה, ופשוט זה הוכיח באחוזים, אני לא זוכרת את זה בעל פה, זה רשום, כן, בפער גדול, בצורה משמעותית. מה עם הטענה שאפשר להגיד שבמקרים שבהם נשים שולבו בתהליך השלום, זה היה מדינות שהן יותר מתקדמות?
אבל דווקא הדוגמאות, אני לא יודעת איך מוגדרת מדינה מתקדמת, אבל דוגמאות הן ממקומות כמו ליבריה, קולומביה, הפיליפינים, צפון אירלנד, זאת אומרת, יש מגוון די גדול במדינות שבהן אתה רואה את זה, זה לאו דווקא מדינות, זה לא שוודיה ונורווגיה שאין שם בכלל מלחמה, זה מדינות דווקא יותר, עם הרבה מאוד בעיות וגם עם מסורת פטריארכלית. אז... כן. הצורך של האום בהכנסת נשים, רק מסיבה של הן יכולות לתרום לשלום, ולא בגלל שהן אמורות להיות מיוצגות בחצי, כחצי מהחברה. גם זה חלק מההחלטה. בהתחלה, זה קצת מציק לי, רק בגלל שהן יותר עדינות ויותר יכולות... זה לא רק זה, זה חלק מהעניין, זה לא רק זה. חד משמעית מדובר גם על הנושא של ייצוג שווה. כן. דיברת על נשים שהיו מעורבות, הכוונה נשים בשני הצדדים, או שגם אם רק בצד אחד היו נשים? את מדברת פה על ישראל? לא, אני מדברת על... כן, אני חושבת שיש דוגמה למשל מצפון אירלנד, ממש הראתה בהגעה להסכם יום שישי הטוב, שסיים סכסוך מאוד ארוך וקשה, השתתפו נשים ממש מכל החלקים, מכל הקצוות. זה ממש היה רב... השאלה היא אם יש נשים רק בצד אחד של הסכם, האם יש לזה איזושהי השפעה בכלל? אני לא זוכרת. אני לא יודעת אם יש מקרה שהיה רק בצד אחד נשים, לא ידוע לי. אפשר לבדוק את זה. אפשר לבדוק את זה. בוא נמשיך. אז נחזור. שנת 2000. ההחלטה הזאת מגיעה חשוב שנייה להגיד מי הגוף, מועצת הביטחון של האום, גוף מאוד גברי, גוף לא ממש פמיניסטי. יש לאום גופים שעוסקים ספציפית בנשים, כמו סידו, יש הרבה גופים של האום שהתפקיד שלהם זה קידום, זכויות נשים, שוויון, העצמה וכו'. יש משמעות רבה בעיניי לכך שדווקא הגוף הזה שעוסק בביטחון, גוף גברי, גוף שזאת ההחלטה הראשונה שלו שעוסקת בנשים, הוא זה שמוציא את ההחלטה הזאת, משום שיש פה אמירה חשובה. לתת ייצוג לנשים בנושאים האלה, יעזור כמובן לקדם נשים, זה מאוד חשוב וכולי, אבל זה לא העניין. יש פה מפתח להגיע לשלום בעולם. כלומר, יתרום לא רק לנשים, יתרום לכולם, לחברה בכללותה, אם אנחנו נשלב נשים. זאת אמירה מאוד דרמטית של ההחלטה. ודבר אחרון לגבי ההחלטה, לפני שאני אגיד מה נעשה כדי ליישם אותה, וזה חשוב לציין. זה לא שאנשי מועצת הביטחון התעוררו יום אחד והחליטו ליזום החלטה כזו, זה היה מאמץ של הרבה ארגוני נשים מכל העולם לאורך שנים רבות. הם אלה שאספו את הנתונים, כתבו את המסמכים, הביאו לפתחו של האום, וכמו בכל דבר שנעשה גם אחר כך, עבודה של ארגוני נשים בשטח היא זאת שקידמה כל פעם את כל המהלכים הבאים. אני לא אעבור על העקרונות, שלושת העקרונות המרכזיים בהחלטה, כי אני מבינה שדיברתם על זה, גם ייצוג נשים, גם הגנה על נשים, וגם הנושא של מניעת סכסוכים על ידי הכללת נקודת מבט מגדרית. כן חשוב להגיד שזה לא רק ייצוג נשים, זה ייצוג קבוצות שונות של נשים. הכרה באלמנט המגוון, הכרה בזה שלא כל הנשים אותו דבר, לא לכולן יש כל אחד, אני חושבת שזה מתקשר לתמה של הסמינר הזה כל סוף השבוע. זה לא הומוגני, אישה מהפריפריה ואישה... אם ניקח שנייה את ישראל, אגב, האלמנט נכנס גם לחוק הישראלי, אם אישה כמו ציפי לבני משתתפת באיזשהו צוות, והיא מייצגת את האישה המשכילה, אשכנזיה ממעמד סוציו-אקונומי גבוה, שיש לה הרבה קשרים, זה לא בהכרח משקף עמדות של נשים בישראל שבכלל לא שומעים את הקול שלהם בכלל בזירה הציבורית. אז רק דוגמה. אז גם הדבר הזה נכנס לפה. החשיבות של להכניס כל מיני קולות של נשים, לא כל הנשים אותו דבר, זה דבר מאוד חשוב. ועוד דבר שיש בהחלטה, כמובן, זה להטמיע את נקודת המבט המגדרית בכל עניין של קביעת מדיניות, לחשוב איך זה משפיע על נשים, על צרכים של נשים, על הראייה של נשים וכו'. מה קרה לגבי היישום של ההחלטה? כאשר היא נכנסה לתוקף, זה היה מאוד חגיגי, מאוד מכונן, מאוד חשוב, אבל עם פוטנציאל מאוד גדול שסתם יישאר על הנייר. אם אתם תראו את לשון ההחלטה עצמה, מסמך מאוד יבש, כזה רדום וכולי, יכל היה סתם להישאר באיזשהו קלסר. ארגוני נשים, שוב, ברחבי העולם הבינו את הפוטנציאל והתחילו להנגיש אותה, להפיץ אותה. היא תורגמה למעל 100 שפות כדי לתת לגיטימציה לנשים בכל מיני מקומות,
לקחת חלק בדיונים האלה. הרבה נשים חושבות גם בארץ, ומהרבה שיחות שהיו לי, לי אין מה להגיד בנושאים האלה, אני לא לחמתי בשדה הקרב, אני לא יודעת, לא נכון. מה שעשו עוד דבר בהרבה מאוד מדינות, כדי באמת להפוך את ההחלטה מסתם נייר למשהו שממש פועלים, תוכניות פעולה. יש תוכניות פעולה במעל 66 מדינות, כולל הרשות הפלסטינית, בארצות הברית זה כבר נכנס אפילו לחקיקה, ליישום החלטה 1325, בכל מיני מובנים, החל מייצוג נשים בכל מוקדי קבלת החלטות, בכל הרמות, לא רק בשלום וביטחון, בכלל בנושאים בעלי חשיבות לאומית, חברתית וכלכלית. הרבה מאוד פעילות למניעת אלימות נגד נשים, מנגנונים לניתוח מגדרי של כל החלטה וכל מדיניות וכל עמדה וכולי, ויש, ורואים אפילו את התוצאות בשטח שבמדינות שעשו את זה, אפשר לראות שינוי. אני רוצה בזמן המאוד קצר שנשאר לדבר על מדינת ישראל. ישראל הצטרפה להחלטה 1325, ואחד הדברים המשמעותיים שכדאי להכיר, בשנת 2005 תוקן חוק שיווי זכויות האישה, ברוח עקרונות 1325, ופה ישראל הפכה להיות הראשונה בעולם שבעצם ישמה את ההחלטה הזאת בחקיקה. ואני רק אקריא מהר, סעיף 6ג1 לחוק שיווי זכויות האישה אומר, שבוועדה ציבורית, בצוות שהממשלה ממנה, יינתן ביטוי הולם בנסיבות העניין לייצוג של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה, לא רק ייצוג נשים. אם יש החלטה שקשורה לקרקעות של הבדואים, ויש בוועדה אישה יהודיה וגבר בדואי, לא מספיק, צריך אישה בדואית, משום שרק היא יודעת מה באמת נקודת המבט שלה. זה פרשנות של רוח החוק. כלומר, אנחנו רוצים ככל האפשר לשמוע קולות שונים של נשים, ולא קול אחיד של נשים. לא, אז מבחינת, עכשיו עוד לפני שאני, אני רק אגיד שבעוד דבר תקדימי, כשמדברים על צוות, ממש אומרים גוף שקשור בעיצוב מדיניות לאומית, כולל נושאי חוץ וביטחון, כולל הם פתרון סכסוך מדיני ולאומי, כולל ניהול מסע ומתן לשלום. זה דבר מאוד מאוד חדשני בחקיקה הישראלית להתייחס למסע ומתן לשלום, אני לא יודעת אם היום היה עובר כזה חוק, אבל ממש מתייחסים לזה לחקיקה. עכשיו, מה ששאלת זה מאוד טוב, האם זה סתם נשאר בחוק או לא? הייתה פעילות ענפה של ארגוני נשים, אני אציין את עמותת איתך מעקי שפעלה פה הרבה מאוד, את עמותת אישה לאישה מחיפה, כדי באמת שיתחילו ליישם את זה. היו עתירות לבגץ, סדרה של כשבע עתירות לבגץ, שכל פעם שמונתה איזה ועדה ציבורית גדולה, עתרו למה אין פה אישה, או למה אין פה ייצוג של מגוון נשים. עכשיו, התוצאה המצטברת של כל הבגצים האלה היא שבאמת יש יותר ייצוג של נשים, פחות ייצוג מגוון, את זה הזה עדיין מאוד חסר, יש לך אמירות של, יש לך אמירות של שופטים, אבל אין ספק שבשורה התחתונה זה לא מספיק, זה חשוב. טרכטנברג אחת האחרונות, נכון. וזה ממש קריטי. זה קריטי כי זו פריזמה באמת מגדרית פמיניסטית שאומרת שמגוון הקולות חייבים תמיד להישמע. אז כל השיח המודרים זה לחלוטין זה. נכון, זה מאוד חשוב, מאוד רלוונטי לעשייה שלכם. ויש איזושהי התקדמות, אבל הוכר שזה לא לגמרי, זה לא שינה משמעותית את המצב בשטח. ואז עוד דבר שעשו, יוזמה של כ-30 ארגוני נשים בשנת 2014, גיבשו תוכנית פעולה ליישום העקרונות של 1325 בישראל, משהו מאוד מקיף ורחב, אני יכולה לשלוח לינק, אין פה זמן לדבר על זה. ועוד הישג היה שבדצמבר 2014 הממשלה אימצה את זה, בהחלטת ממשלה לאמץ את זה, שזה גם היה מאוד יפה. למרבה הצער, מאז 2014 זה עדיין לא ממש מיושמים אלמנטים מזה. יש כמה... זה לא יושם בצורה שהממשלה אמרה, עכשיו יש חוק שאומר כך וכך וכך ברוח מה שכתוב בהחלטה. אבל כן אמר, צריך להקים צוות ברשות, מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, שיבדוק את הייצוג של נשים בכל הוועדות, שיבדוק את מעט חשיבה מגדרית וכולי. וחלקים מזה קרו, אבל זה לא קרה בצורה כוללת, מקיפה וקוהרנטית, כמו שרצו כל ארגוני הנשים, כך שזה ככה עדיין פה משהו מאוד חסר. והדבר האחרון אולי שנגיד, וחשוב לי גם להגיד שבתוכנית הפעולה דבר מעניין היה כשדובר על ביטחון,
נתנו הגדרה מאוד רחבה של מה זה ביטחון. ביטחון לא רק במובן הצבאי הצר של טילים ומנהרות וכיפת ברזל, אלא ביטחון תעסוקתי, ביטחון כלכלי, ביטחון ללכת ברחוב בלילה לבד. דברים שמאוד מאוד חשובים לנשים, שאליהם גם צריך להתייחס כשמדברים על ביטחון. השלב הבא זה יהיה המשפט האחרון, ועושים את זה גם מדרשת אדם שותפה בפרויקטים האלה, להשפיע על שינוי השיח הציבורי. פנינו לממשלה, פנינו לבגץ, פנינו לכל מיני מקומות, אבל עדיין צריך לשנות את השיח הציבורי. עדיין לא מכירים כל כך את הדברים האלה, אני חושבת. החלטה משנת 2000 עדיין לא מספיק מוכר. עדיין הרבה נשים בישראל לא חושבות שיש להן מה לתרום בכלל לשיח הזה. כדי לשנות את זה, חשובה מאוד התקשורת. חשוב מאוד. בכל דיווח שקשור לשלום וביטחון, כמה נשים מיוצגות, האם בכלל מיוצגות נשים, באיזה תפקיד, בתפקיד הקורבן, בתפקיד האם השכולה או בתפקיד הפרשנית והמומחית, איזה נשים, נשים מאיזה קבוצה באוכלוסייה יותר מיוצגות, ודבר אחרון, כשמדברים על ביטחון, על איזה הגדרה של ביטחון אנחנו מדברים, רק ביטחון במובן המיליטריסטי ביותר, או ביטחון הרבה הרבה יותר רחב שלוקח בחשבון את הצרכים של נשים. אני צריכה לסיים כאן, אבל אם יהיו שאלות, אז כמובן אתם מוזמנים. תודה רבה. שלום לכולם, אני אלינה. אני אנסה כמה שאפשר לא לחזור על הדברים שמירב התייחסה אליהם, ואני אנסה להיכנס רק לנושאים הספציפיים המיוחדים לחברה הפלסטינית בתוך ישראל, שזה גם הנושא שהוא יותר מדבר אליי בעשייה החברתית והיומיומית שלי, וגם בתוך העבודה שלי עם נשים וייצוג נשים מוכות וילדים ובני נוער בתוך החברה הפלסטינית בישראל. אם נתחיל את לדבר על היישום של ההחלטה בישראל בהקשר של הנשים הפלסטיניות בתוך ישראל וגם הנשים הפלסטיניות והשבעת לא ישראליות אלא פלסטיניות בשטחים הכבושים שאליהן יש יחס אחר מאשר וייחודיות בהקשר הזה מאשר לנשים הפלסטיניות בתוך ישראל שהן נכללות בקבוצת מיעוט שהיא בעצמה מופלט וסובלת מגזענות ומבעיות של השפעת הכיבוש של שנים שקדמו מאז קום המדינה ועד ליום הזה. אנשים הן קבוצה בתוך קבוצה שסובלות בכפילות מהגזענות הזו. למה? כי נשים פלסטיניות בתוך ישראל סובלות מהעניין של האבטלה בכפל. ברגע שגבר פלסטיני בתוך ישראל סובל מעניין האבטלה, מעניין חוסר התעסוקה, היחס הפוליטי העוין שלא שווה לעמיתנו בחברה היהודית, אז הנשים סובלות כפול, כי גם נשים בתוך חברה מסורתית, בואו נסתייג קצת מזה, סוג של דתייה גם, יכולה, סובלת בכללי מהרבה אפליה וגזענות מצד הגברים כלפי הנשים, ובואו נוסיף לזה גם העניין של האפליה כאישה פלסטינית בתוך החברה הפלסטינית, המיעוט הפלסטיני בתוך ישראל. איך זה מתגלה בשטח? לאורך כל השנים אנחנו יודעים לזה שהנשים הפלסטיניות כן, בתוך החברה עצמה מודרות מלהגיע למוקדי קבלת החלטות ולמעמד יותר מתקדם בתפקידים שלהן. ונוסיף לזה שאישה ערבייה גם נחסמה הרבה שנים מלצאת מחוץ לכפרים ולערים הערביות ולהוכיח את עצמה בחוץ. ההתקדמות הגיעה מזה שהחברה בעצמה עברה תהליך והתקדמה, לא מורגש שהתהליך הזה היה מתוך יוזמה ותרומה של המדינה ליציאת הנשים ועידודן לצאת לעבודה ומתן תמיכה. אמנם בשנים האחרונות אנחנו עדים לתוכניות שהמדינה מנסה ליישם ולקדם בתוך החברה הפלסטינית בתוך ישראל, אבל לצערי זה לא מספיק וזה לא ממש לוקח בחשבון את הקול הפמיניסטי בתוך האוכלוסייה הפלסטינית ישראלית. אחד, ארגוני הנשים של למה,
ארגוני הנשים הפלסטיניות בתוך ישראל מודרות מכל המוקדים ומכל הוועדות והתוכניות, וכולן מודר גם מהתוכניות ליישום החלטה 1325 וכל החלטה אחרת שנוגעת למעמדן של נשים וקידום זכויות האישה. נשים פלסטיניות יש להם את הייחודיות שדיברנו עליה בקצרה, ואני אתייחס אולי בהמשך אם תרצו לשאול, אני אתן גם דוגמאות ספציפיות על הייחודיות של אישה פלסטינית ברגע שהיא מתחילה להתדיין בבית המשפט, מתחילה, רוצה לעבוד, את התהליך שהיא צריכה לעשות והעצמה שהיא צריכה לעבור כדי להגיע למקומות האלו. זה שונה ואחר מאשר לאישה ישראלית יהודיה שצריכה לעבור את התהליך הזה. נכון שזה גם קשה במקומות האלו, גם במקומות שונים שהם יותר מסורתיים ודתיים, במגזר החרדי ובכל מיני תתי קבוצות שאליהן גם אנחנו פחות רואים את רואים ביטוי או הקול שלהן נשמע פחות במקומות בתוכניות האלו, אבל המקום של האישה הפלסטינית בתוך החברה הישראלית הוא ממש מודר ולא נלקח בשום מקום בתוך התוכניות האלו, מנקודת מבט של איזה אישה תבוא, אנחנו רוצים להציג במעמד מסוים או בתוך השולחנות שיושבות לקדם ענייני שלום או במסע ומתן בענייני שלום ומלחמה וביטחון ובכלל, האם נשים פלסטיניות נמצאות במקום הזה? זה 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 סימן שאלה מאוד גדול, ונוסיף לכך גם סוג הנשים. הנשים בתוך החברה הפלסטינית הן גם מחולקות בעצמם. בתוך קבוצת הנשים יש תת קבוצות גם. יש את הקבוצה שהצליחה להגיע למעמד מסוים, ללמוד, להתפתח, לפתח קריירה, ויש את הקבוצה שעדיין תקועה בתוך החברה, היא לא יוצאת לעבודה, היא עדיין תחת יותר כבולה במעמד הזה של אישה כראיה וכאם וכמטפלת, וזה התפקיד הראשון שלה, ואחר כך אם יהיה זמן אולי היא תוכל לפתח קריירה, אבל עדיין במושגים מאוד מצומצמים שמגבילים אותה גם מבחינת שטח, מבחינת יציאה, ומה באמת המדינה עושה כדי לתת לה להתפתח ולצאת יותר לשטח. האם המדינה מנגישה את מקומות העבודה, האם מבחינת תחבורה ציבורית, מבחינת הבאת מקומות העבודה לתוך הכפרים והערים הערביות, פלסטיניות בתוך המדינה. כן, מה? תנאי שכר. בדיוק, תנאי שכר, אם יש ביקורת על יישום התוכניות האלו, על תנאי שכר, העסקה בתוך הכפרים והערים הערביות. ברגע שאנחנו מדברים גם על העניין של ייצוג נשים כחברות דירקטוריון, נשים ערביות, אני יכולה להעיד על מקרה ספציפי אישי שאני הייתי מעורבת בו. אני הייתי חברת דירקטוריון באיזושהי חברה, ממקום שלא שבגלל שבחברה שלי לצערי רוצים אותי כאישה, אלא שהם חייבים להכניס אותי כזה חברה ציבורית, והבחירה של אנשים כמוהן הגברים גם, זה העניין הפוליטי, לא אי אפשר להתעלם ממנו, אבל בנוסף לזה שאישה צריכה לעבור את התהליך הזה, שהיא גם צריכה להיות נאמנה פוליטית לה, לקבוצה מסוימת, או לפחות תעבור את האור הירוק של הקבוצה שיכולה להשפיע על המינוי שלה, באים בוחרים אישה, עורכת דין, מהנדסת, כל אישה שהיא בעברת התהליך הזה מעצמה, שוב אני חוזרת על זה, מעצמה ובכוחות עצמה, לא שמישהו תרם לזה במובן של מדיניות או השקעה בנשים, ואם היא עוברת את האור הירוק הפוליטי בקבוצה, במקום שרוצים לבחור אותה, אז בוחרים אותה, ואם ובאים עכשיו הלאה ליישום בתוך הדירקטוריון עצמו, מצפים ממני כאישה כל הזמן להגיד, כן, מסכימה, מסכימה, ילדה טובה בדיוק, זאת ההגדרה, ילדה טובה. ובנוסף לזה, עוד יותר מעליב מזה, היה מקרה שאני יכולה להעיד עליו, שציפו מאחת מחברות הדירקטוריון לאסוף את הכוסות ולפנות את השולחן. בדיוק זה מה שהיה.
אני לא הייתי במקום הזה, לכן גם היה לי קשה לשבת במקום הזה, ואני ועוד חברה, אבל הייתה אישה לצערי, שכן הייתה במקום הזה, למרות שהיא עורכת דין, והיא המשיכה בתוך הדירקטוריון, אנחנו יצאנו, כי לא הצלחנו באמת לחולל שינוי אמיתי, והדעה שלנו לא שמיעה. השאלה שלי, איפה הביקורת של המדינה? איפה קובעי המדיניות נמצאים במעמד כזה? אני רוצה לראות אותם גם עוקבים אחרי יישום ההחלטות האלו, במיוחד בחברה הפלסטינית בתוך ישראל. זה מאוד חשוב, כי עד שאתה מכניס את העקרונות של שוויון וזכויות בתוך חברה שהיא בעצמה מופלט וסובלת מהדיכוי הזה שנים, אז צריך גם לעקוב אחרי היישום של ההחלטות יותר מאשר במקומות אחרים. זה אחד. שתיים, לגבי העניין, השפעת הכיבוש הן על הנשים הפלסטיניות בתוך ישראל, והן על הנשים הפלסטיניות בשטחים הכבושים. אני אדבר יותר על הצד החברתי, בהקשר של זכויות נשים וילדים במעמד אישי. כי זה גם נושא העשייה שלי והמומחיות שלי בעבודה עם נשים וילדים. ברגע שאנחנו מקבלים, נגיד שהאישה הצליחה להגיע למיצוי הזכויות שלה, השיגה פסק דין, קיבלה פסק דין, ורוצה ליישם אותו. אם האישה הזו חסרת מעמד, או בעלה חסר מעמד בתוך המדינה, היא לא יכולה ללכת לפנות למשל לביטוח לאומי, ולקבל בינתיים קצבה כדי להתקיים יחד עם הילדים שלה. והילדים שהם אזרחים גם של המדינה, בדרך כלל, אולי האישה בעצמה אין לה מעמד, אבל הילדים שלה הם אזרחים. מיצוי הזכויות שלהם מאוד קשה, מקשה, ורוב האוכלוסייה הזו נמצאת תחת חסדי הרווחה. הם נמצאים כמוגדרים חלק ניכר מהם כקטינים נזקקים, והרווחה מטפלת בהם, ועד שהם מגיעים לרווחה, לצערי, נוכח גם היעדר תקציבים, היעדר תוכניות מתאימות, הם כבר בשלבים של על קו של עבריינות, ועל קו של מצוקה קשה מאוד, שקשה לטפל בה. נוסיף לכך גם היעדר המסגרות, היעדר היכולת של, של החברה הערבית לטפל במצוקה הזו. אנחנו לא הגענו לבעיה מלכתחילה, לא טיפלנו בה בהתחלה שזה היה יותר קל, ועכשיו שהיא מתעצמת גם אין לנו כלים. אין לנו כלים, סך הכל, אם יש לי ילד או אימא שהיא במצוקה כלכלית, אז אני לוקחת את הילד, מוציאה אותו לפנימיה, ואני לא יודעת מה המצב בפנימיות האלו, ובכלל, אם הפנימיות בחברה הערבית כן נותנות מענה לקטינים ולמשפחות האלו באמת. ואם הן מקבלות גם את התקציבים. אפליה עקיפה נוספת, הגדרת הפנימיות כפנימיות שיקומיות, וכשפנימיה שיקומית נותנת איקס שירותים. והצורך הוא יותר טיפולי. ואז התקציבים המופנים לפנימיות הם פחות מאשר לפנימיה שהיא טיפולית. ובמקרה כזה, רוב הפנימיות הנמצאות בחברה הערבית, בחברה הפלסטינית, הן פנימיות שיקומיות. וזה מראה ומעיד על כך שהילדים לא מקבלים את השירותים הנדרשים להם ומאמנים שלהם. נשים מוכות שנמצאות במקלטים והן גם חסרות מעמד, לא יכולות להמשיך ולקבל טיפול אחרי שהן משוחררות מהמקלטים. זה עוד רובד ועוד פן מאוד משמעותי שיכול להשפיע על מעמד האישה הפלסטינית בתוך ישראל. איך המדינה מתמודדת עם זה? איך היא מתאבלת בזה? גם כאן יש סימן שאלה מאוד גדול. אני אעיד על כך מתוך הניסיון שלי, לא מתוך הנתונים, למרות שבוועדה למען זכויות הילד אנחנו הבאנו את הכל הזה, וזה נמצא על השולחן, והיו המלצות גם מטעם משרד המשפטים, והיה דיון גם עם נציגים, עם משרד הרווחה, והמון גורמים שדנו בנושא הזה, ואני הבאתי את הכל הזה גם, כי גם לצערי הנושא הזה של ייצוג קטינים בתוך החברה הפלסטינית הוא חדיש מאוד, ובכלל חדיש, זה נוכח אמנת זכויות הילד והיישום שלה והמחויבות של מדינת ישראל ליישום. ואני יכולה
יכולה להעיד על כך שאני העורכת דין היחידה כפלסטינית בתוך ישראל שמייצגת קטינים באזור המרכז, ירושלים, דרום, כאישה. אחת, כן. ותביני, זה רק בחמש-שש שנים האחרונות אני נכנסתי לתפקיד, למרות שהתפקיד הזה נמצא כבר שנים בצד השני, נגיד לזה ככה, ואני ממש נתקלת כל יום בדברים מתחדשת ולומדת הרבה על מה שקורה בשטח, ומשווה את זה, כי גם אני מייצגת מצד שני קטינים שהם מן הסתם גם ישראלים יהודים, וגם ילדים של עובדים זרים, להפתעתי הם יקבלו טיפול יותר הולם ויותר מתאים מאשר ילד פלסטיני שהוא אזרח המדינה. למה? כי שם הם הולכים למסגרות ומופנים דרך הלשכות של הערים היהודיות לפנימיות שהן שייכות לאוכלוסייה היהודית, ובצד השני הקטינים הפלסטינים מופנים לפנימיות או למסגרות שהן יותר במוקצות מיוחדות לפלסטינים, לילדים פלסטינים דוברי השפה הערבית. הניסיון בשטח מעיד על כך שכן קיימת אפליה, ואנחנו מרגישים את זה, אנשים שעובדים בשטח, אנשי המקצוע, ממש מרגישים. גם בהקצאת התקציבים בתוך הרווחה עצמה, בתוך הלשכות, עידוד, קיימת בעיה רצינית בעניין מציאת העובדים הספציפיים לתפקידים ספציפיים, יש תפקידים שחסרים גם. עצם המורכבות של החברה והמקום שבאות ממנו הנשים הפלסטיניות הוא שונה. הוא גם מגביל אותן כאישה שאינה בעלת מעמד מסוים או קריירה או שלא פתחה ולא הצימה את עצמה בעצמה, היא לא יכולה להגיע למקומות האלו כי בינתיים היא עסוקה בהישרדות, בלטפל בילדים, בלטפל בעצמה, בבעיות שונות. אישה שהיא יותר מעוצמת היא יכולה להגיע למקומות האלו, והשאלה היא אם הארגונים עצמם עושים משהו כדי להביא את הנשים האלו אליהם. מהשטח אני לא רואה באמת ייצוג הולם לנשים שהן מגוונים שונים. אנחנו עדים לתופעה מאוד שצריך לבדוק אותה, שנשים בעלות דעות מסוימות והגדרה שהיא לא עונה על הגדרת ארגונים שקיימים בשטח, הולכות ומתאגדות ומנסות לעשות, להקים ארגון שמביע אותן ומביא את הדעה שלהן לשטח. אבל זה בעייתי מאוד, אנחנו גם יודעים מה קורה היום בשטח ועד כמה זה מאוד קשה להקים עמותה או ארגון חדש ולהכניס אותו לתוך השטח ולהשמיע את הקול שלו. לכן זה כאן בא גם התפקיד של המדינה, לבוא ולתת להם את המקום שלהם. מי שקובע את המדיניות, מי שקובע את הכללים, זה המדינה. אז בבקשה, אם אנחנו רוצים ליישם את ההחלטה 1325, זה מאוד רחב, וזה צריך להתייחס לכל פן ותרבויות ותת תרבויות ותת קבוצות, ממש ככה לעשות סקירה רחבה ולתת קול לכל קבוצה ותת קבוצה בתוך החברה. ככה עובדים באמת על יישום החלטות כאלו, במיוחד החלטות שמתייחסות לזכויות אדם. הנושא של נשים, שהתחלתי להגיד את זה, שלא יכולות ליישם את ההחלטות שהן מקבלות בבתי משפט, בגלל האופי של האוכלוסייה והאופי המעורבות והנישואים המעורבים בין נשים פלסטיניות בתוך החברה הישראלית, לנשים, לגברים או להפך, נשים מהחברה הפלסטינית בשטחים הכבושים. בעת שאישה מקבלת פסק דין והיא רוצה ליישם אותו, היא לא תוכל ליישם אותו כי אין שיתופי פעולה, אין יכולת ליישם את ההחלטות האלו גם בצד השני וגם מהצד השני כאן בתוך המדינה, בגלל היעדר שיתופי פעולה בין שני הצדדים, וזה מתוך השפעת הכיבוש והשפעתו על היישום של ההחלטות האלו. בנוסף לכך גם בהקשר של הנערות, נערות במצוקה המגיעות מאזורים, אני כאן הייחודיות של הנושא הזה גם באזור של הדרום ובאזור של ירושלים, שזה גם כולל בתוכו נערות שמאזור של חברון,
שמתחתנות באזור הדרום, ואחר כך הן סובלות מאלימות, ואפילו גם חלקן מגיעות למצבים של איומים על חייהן, והמדינה מחויבת לטפל בהם מכוח אמנת זכויות הילד, וגם מכוח חוק למניעת סחר בנשים, ואז אנחנו נופלים פה תחת שוב, העניין היישומי והקושי ליישם את ההחלטות האלו בגלל שאין שיתופי פעולה בשל הסכסוך הקיים והמתמשך כאן, ונוסף לכך בהיעדר מענים מתאימים לנשים ולנערות האלו שהן הופכות להיות קורבן של סחר בנשים. ואני אתן דוגמה ככה ואני אסכם בה, מתיק שאני מטפלת בו, לקטינה שנסחרה וחותנה באזור הדרום, ואחרי שהיא סבלה מאלימות ואונס על ידי בעלה, בת 13.5, ממש, זה ממש מקרה מזעזע, והמקרים האלו חוזרים על עצמם, וזה מקרה שהגיע אלינו לטיפול, אבל יש מקרים שגם לא הגיעו, והבנות נמכרו שוב ושוב, אז זה רק מעיד על עד כמה אנחנו נמצאים במקום מאוד תקוע בנושאים האלו, תחת השפעת הכיבוש והמצב של המדינה. מה שחשוב לומר זה שיש מגוון מאוד גדול של ארגוני נשים, הם ממש לא אותו דבר. יש כאלה שבהחלט עושים את המאמץ להיות כמה שיותר מגוונים, גם מבחינת מייצבת של העובדות וגם הנשים שמקבלות טיפול על ידי הארגון. דוגמה איתך מעקי, שזה אחד הארגונים שהובילו את הפעילות בהקשר של 1325, אז השם איתך מעקי, איתך בערבית, גם הצוות, גם הוועד המנהל זה יהודיות וערביות, כל המסמכים, גם הפוסטים בפייסבוק מתורגמים, גם לערבית, גם עברית, ויש לפחות הרבה מאוד מודעות לדבר הזה. ניתן עוד דוגמה, יש קואליציה של כמה ארגונים, קואליציית שותפות לצדק מגדרי כלכלי, קשור לנשים בשוק התעסוקה וכל מיני דברים כאלה, אז גם פה יש ממש דגש על רב תרבותיות, אז יש כל מיני ארגונים, אבל זה כולל נשים ערביות, בדואיות בנגב, נשים יוצאות אתיופיה, עולות מרוסיה, כאילו דתיות. יש את הניסיון הזה, ויש ארגונים אחרים ששם עדיין הדרך עוד מאוד ארוכה, וחייבים לעשות את המאמץ הזה. רק רציתי להוסיף שהעניין של סוג הארגונים והפעילות של הארגונים של הנשים גם יכולה להשפיע על איזה אישה יכולה לשבת בתוך הארגונים האלו ולהשתתף בפעילות שלהם. למשל, מירב דיברה על איתך מעקי, איתך מעקי ארגון של משפטניות. משפטניות לצדק חברתי. בדיוק, אז מן הסתם אישה... לא, גם הפעילות שלהן חייבת להיות בתחום המשפט, בתחום המשפט חברתי. נכון, אז מן הסתם אישה שצריכה לשבת שם היא צריכה להיות עורכת דין או משפטנית. ההחלטה מציעה להקים צוות בין משרדי לגיבוש תוכנית פעולה כוללת לקידום שוויון מגדרי, שבין היתר הדברים יעסוק גם בחיזוק הביטחון של נשים, ייצוג נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה ועוד. עכשיו, מה כן נעשה עד היום? צוות כזה לא ממש הוקם, אבל הצוות הזה בראשו אמורה להיות מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, שזה גוף שפועל לפי חוק. והרשות כן עושה דברים כמו מעקב שנתי, כל משרדי הממשלה חייבים לדווח א' על ייצוג נשים בכל מיני גופים בתוך המשרדים, וב' עד כמה הוטמעה חשיבה מגדרית בתוך המדיניות ובתוך התקציבים שלהם. אז יש, צריך להגיש, צריך לדווח, זה בהחלט נשען על הדבר הזה. והכנסת עוקבת לוועדה לקידום מעמד האישה, יש מנדט לעקוב אחרי הדוחות האלה ולעשות ישיבות על הדוחות האלה. נראה, אבל צריך להגיד ששנתיים לא הייתה... נכון, עכשיו זה בדיוק הדבר הבא שרציתי להגיד. במשך שנתיים, עזבה המנהלת הקודמת של הרשות לקידום מעמד האישה, ולקח הרבה מאוד זמן עד שהשרה גמליאל מינתה, ואני לא אלאה אתכם, זה היה סיפור שלם, ורק אחרי תקופה די ארוכה מונתה המנהלת הנוכחית.
אני יכולה לומר שבמהלך השנתיים האלה, ארגונים פנו הרבה מאוד פעמים, גם זה נדון הרבה מאוד פעמים בכנסת, בדיוני חירום, הוגשו מסמכים, על הצורך הבוער שתהיה כבר מנהלת לרשות הזאת, זה גוף חשוב שחייב להיות מתפקד. ושוב, הסיסמה, החלטה 1325, בהחלט הייתה חלק מהעניין הזה, ובסופו של יום מונתה, יש היום מנהלת. אני יכולה לומר דבר נוסף, שבכלל בשנתיים האחרונות היו הרבה מאוד דיונים בכנסת על החלטה 1325, עאידה תומא סלימאן, אבל עוד הרבה חברות כנסת ממגוון של מפלגות עוסקות בזה, היו כנסים, היו דיונים, ויש אפילו שדולה, הוקמה שדולה של נשים, שלום וביטחון בתוך הכנסת כדי לעקוב אחרי הדברים האלה. אז זה לגבי השאלה הראשונה. השאלה השנייה הייתה לגבי המלחמה בעזה, נשים בעזה, מה קרה עם זה? אני יכולה להצביע על שני דברים. אחד זה דבר שהזכרתי, שארגון גישה הוציא השנה לקראת יום האישה הבינלאומי, הוא הוציא דוח מאוד מעניין על מצב הנשים בעזה, זה נקרא חלומות בהמתנה, שם יפה שמראה איך מעבר לפגיעות הפיזיות וכולי, כל ההתקדמות של האישה המקצועית וכולי נעצרת בעקבות כל ההגבלות. ואני נתתי רק כמה דוגמאות מהדוח הזה, אבל מומלץ שתחפשו אותו באינטרנט, יש הרבה מאוד דוגמאות איך זה משפיע על נשים. כל המצב בעזה משפיע על נשים מבחינה כלכלית, מבחינה חברתית, מבחינת חיי משפחה. יש אגב מדיווחים אחרים גם יותר עלייה בכלל באלימות כלפי מינית, כלפי נשים בעזה בעקבות הכאוס הזה שיש שם, אז אנשים מרגישים יותר חסינים לעשות כאלה דברים. אז זה דבר אחד. ודבר שני, שוב, לא הממשלה, עמותת גישה בטח זה לא הממשלה, הייתה עתירה לבגץ בהקשר של ועדת טירקל שבדקה את אירועי המשט שהיה, עתירה שוב של עמותת איתך מעקי שטענה שהוועדה הייתה חייבת לבדוק את ההשפעה על נשים, ההשפעה של המצב בעזה על נשים בעזה וגם נשים ביישובים בישראל ליד הגבול, איך זה משפיע ספציפית, אני... מיטב זיכרוני, העתירה הזאת לא התקבלה, אבל זה כן העלה את הנושא. אבל זה שוב, אלה שני ארגוני חברה אזרחית. זאת לא הממשלה שבדקה את זה, זה חשוב ולא בסדר. ועכשיו שהיה דיון בוועדה לקידום מעמד האישה, שעאידה תומא סלימאן עשתה על זה דיון, אז קמה צעקה מאוד גדולה מהרבה מאוד חברי כנסת שחשבו שזה ממש חוצפה להעלות את הנושאים האלה. והשאלה השלישית שהופנתה אליי, הייתה איך להגיע לקבוצות נשים שהן קצת יותר סגורות. נורא מכיס. נכון, זה נורא מכיס, זה לא בסדר. אני מסכימה איתה. זה קרה ממש עכשיו לאחרונה. השאלה השלישית שהופנתה זה איך באמת להגיע לקבוצות נשים שהן בחברות יותר סגורות, ולדבר איתם על שוויון זכויות ועל כל הדברים האלה וכולי. אני חושבת, קודם כל זה קשה, נראה לי דבר מהותי הוא שלדעתי אסור לבוא לנשים מקהילה כלשהי וככה מבחוץ, זאת אומרת, אני האישה המודרנית והמתקדמת שלא שייכת לקבוצה הזאת, באה ומלמדת אתכן איך צריך להיות, זה כמובן פסול, זה חייב להיות בשילוב של קולות מתוך הקהילה, זה חייב להיות... כמו שמנה לחסן הזה. נכון. וזה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד הקשרים, אז זה חייב להיות בשילוב עם הקהילה עצמה, ובאמת נשים מכל קהילה יודעות מה הן צריכות. אני כן אולי לסיום רק אתן דוגמה מבאמת הפרויקט הקודם של מדרשת אדם, שזה בונות עתיד משותף, זה פרויקט שהמטרה שלו באמת, ויש פה בוגרות של הפרויקט, המטרה שלו באמת הייתה להגיע ממש לנשים, זאת אומרת פה לא להגיע לקובעי המדיניות, אלא להגיע לנשים בשטח, ונעשה מאמץ מאוד גדול להגיע לכמה שיותר קהילות בקבוצת הנשים בישראל, גם מהפריפריה, גם דתיות וחילוניות, גם ערביות ובדואיות, יהודיות, עולות חדשות, מתוך הבנה, ואז באמת לשבת בקבוצות של נשים ולדבר על זה ככה בסוף שבוע כזה, בסמינר כזה, להעמיק בתכנים, לא בצורה שאומרת לכן מה נכון בשבילכן, אלא כמה שאפשר באיזשהו שיח משותף שמביא את הקולות מהשטח. הייתה השתדלות שגם המנחות, זאת אומרת שיהיה מגוון לא רק בקרב אנשים שמקבלות את הידע, אלא גם בקרב מי שנותנות את הידע,
יכולה לומר לה, תוכל לומר, זה לא פשוט היה תמיד להגיע לכל הקבוצות, אבל בהחלט היה מאמץ, זה היה חלק מהאלמנטים של התוכנית, הייתה קבוצה גדולה מאופקים, והיו כל מיני, אגב, גם מגוון בגילאים, צעירות וקשישות, וכל סוגי האנשים שיש בחברה, זה בכלל לא פשוט, אבל זה צריך להיות הכיוון. תודה. מירב, את ענית על שאלה שהיא גם ממשיכה את השאלה שלך בעניין הזה של הם עושים, אם אנחנו עושים עוול לחברה שאנחנו באים ומתערבים בכללי הש... מה? עכשיו שומעים? אוקיי. אז השאלה הייתה ככה, שבבואנו להתערב ככה בתוך חברה ובכללי השיפוט שלה שהם כללים שונים, אז הם אנחנו עושים עוול, אנחנו לא עושים עוול, עושים עוול בהתערבות הזו. אני רוצה לענות על השאלה, אני חושבת שמירב ענתה על חלק ממנה, ואני אמשיך בהקשר התרבותי של החברה הפלסטינית בתוך ישראל. אני חושבת ששוב, אנחנו חוזרים על המשמעות של מעורבות החברה עצמה בטיפול, בעניינים שלה, וההדרגתיות גם בחילול השינוי הזה ובהתערבות. זה לא מצופה שהשינוי יבוא ביום אחד, ואנחנו ננחית את הכללים והחוקים של החברה המודרנית מערבית על החברה שהיא פחות מיישמת את הכללים האלו, או שהכללי ההתמודדות שלה שונה עם והיישום שלה שונה בכלל לחוקים הקיימים, אבל אנחנו כן נמצאים בתוך המדינה ויש כללים וחוקים שאנחנו כפופים להם כחברה פלסטינית, ובמצד שני אנחנו כחברה יש לנו את הייחודיות שלנו ויש לנו את הכללים שלנו כפי שאמרת. לכן שוב אני חוזרת על זה, מעורבות של אנשים מתוך החברה בחילול השינוי הזה ובהשפעה על קבלת ההחלטות לצורך יישומו וקידומו היא מאוד חשובה. לכן אנחנו אומרים שחשוב הכל של ארגוני אנשים מתוך השטח, בתוך כל תוכנית שבאה ליישם את ההחלטה 1325, אם אני אקשור את זה גם לנושא שלנו. השאלה השנייה שלך הייתה בהתייחסות לאישה כמועצמת או אישה לא מועצמת. שוב, אני לא יודעת כיוונת הכוונה של אישה מועצמת או לא מועצמת. אישה מועצמת, הכוונה היא לא לאישה שבאה ורוצה רק לעשות שינוי בעל כורחה של החברה שלה ולקפות את עצמה על נשים אחרות. גם אישה מועצמת היא גם זאת שיש לה את הכלים להתמודד בתנאי החברה שהיא חיה בה. אישה לא מועצמת, לא יודעת, יכול להיות שזה קצת פחות ההגדרה הנכונה, אבל זה כן נותן את את המסגרת שאני יכולה להעיד על כך שנשים שהן פחות יוצאות לעבודה, פחות מעורבות בתהליכים הקיימים בתוך המדינה ובתוך החברה שלהן, הן יותר מוחלשות. השטח מעיד על כך שנשים שנמצאות בתוך הבית ונמצאות שם, רובן לא בחרו את זה, כי זה נקפה עליהן, כי הן נמצאות בתוך החברה, ככה באו, ככה לימדו אותן, ככה חינכו אותן, וככה הן הבינו שזה המקום שלהן, כאן הן רוצות להמשיך וכאן הן יהיו. ואז בשלב מסוים שאישה, שהיא קיבלה את זה והייתה ראיה ואם ונשארה בבית, תגיע למצב שבעלה רוצה מתגרש ממנה ועוזב אותה לבד, ואז היא בחיים האלו נמצאת בלי תמיכה, בלי יכולת להתקיים יחד עם הילדים שלה, ואיפה המקום שלה כאן? למה שלא יהיו לה כללים ויכולת לקום ולצאת, לעבוד ולהתקיים בלי עזרת הגבר שהוא יכול להיות גבר אלים, גבר שהוא מדכא, גבר שהוא לא מכבד אותה, והרבה נשים נשארות תקועות בתוך מערכת יחסים מאוד קשה, כי אין להם את הכלים האלו שלא קיבלו אותם גם בתור נערות וגם בתור נשים,
נשארות בתוך המערכות, מערכות יחסים האלו, וזה משפיע גם על כל החברה ועל הילדים שלהם בעתיד. אז זה, איך אפשר לקרוא לזה אישה מוצמת, או אישה שבחרה לא להיות מוצמת, כן, לא. אם אין אופציות אחרות, אבל זה לא בדיוק בחירה, אבל זה בדיוק הנקודה, זה לא בדיוק בחירה שלהם. זה לא בחירה, אם אין עוד אופציה. אם בחרו, אבל זה אין לה, בדיוק, זה לא בחירה שלהן. זה מה ש... אתה יודע מה הבחירה? אתה יודע מה הבחירה שקיימת? היא ההפוך, היא הצד השני. אם אישה קמה ואומרת, אני רוצה ללכת ללמוד ולהתקיים ולהיות קרייריסטית ולפתח את עצמי ולהגיע למקומות אחרים, אז זה בחירה. אבל השאר זה הכלל, זה מה שהיא החברה מתארת. אישה שלא יכולה לבצע את זה, את יכולה להגיד שהיא מוחלשת, אבל אישה שמחליטה להישאר בבית, אז לקרוא לה מוחלשת. בסדר, אם היא מחליטה, אבל מתוך כוח. אם אני כאישה, למשל עכשיו במעמד שלי כעורכת דין, באיזשהו שלב, אני מחליטה, אוקיי, וואו, אני רוצה לעשות סטופ, לשבת בבית איזה שנה, שנתיים, ככה, או לא יודעת, עד החלטה אחרת, רוצה לשבת בבית בינתיים, נוח לי, טוב לי ככה, ולגדל את הילדים שלי, אז זה בחירה. אבל מלכתחילה שזה נכפה לה והיא צריכה, התוכנית נבנית על פי כללים חברתיים. זה לא בחירה. באמת זה על פי כללים חברתיים. כי את כאישה מהילדות שלך, מגדלים אותך להיות כזו. הכוונה הייתה לאכיפת הפסקי דין או ההחלטות שמתקבלות, היא בשטח מאוד קשה לעשות את זה, כי גם אני אתייחס לעניין של התיאום בין הרשויות, זה מאוד קשה, ולבוא עם פסק דין למשל למזונות, כשאישה היא פלסטינית ישראלית עם מעמד, היא לא יכולה לאכוף את פסק הדין בתוך שטחי הרשות הרשות הפלסטינית. כן, כי אין לה שם מישהו שיכול לעשות את זה, והמדינה לא יכולה לאכוף את זה, כי גם אין תיאום בצד הזה. ביטחוני בלבד. בדיוק, וזה גם, לא יודעת, זה לא העניין שלי ואני לא רוצה להיכנס לזה. זה ביטחון, זה ביטחון הזה. ברמות של כפייה, של כפייה של התיאום הביטחוני, זה לא בחירה גם. זה לא בחירה. זה בא כולכם, הם חייבים לעשות את זה. ואז גם מצד שני, עוד מחלישים אותה יותר, שהיא רוצה לקבל כאישה רגילה שהיא יכולה ללכת לביטוח לאומי ולקבל קצבת המזונות מהמוסד לביטוח לאומי, היא לא יכולה. למה? כי המוסד לביטוח לאומי צריך לחפש את הגבר שנגדו ניתן פסק הדין ולקבל ממנו בחזרת הכסף ולאכוף את זה. וכאן אין להם את הגבר הזה שהם צריכים לב. אז אנחנו משתמשים באותה הטכניקה, שנייה, כי אני פשוט לא ענה לי על השאלה. אנחנו יכולים לעמוד מאחורי ביטוח לאומי ולהגיד ביטוח לאומי לא מצליח לעשות את זה, אבל בסופו של דבר, כי זה גם, יש בעיה תרבותית. אבל למה שהאישה לא תתקבל את זה? מה הבעיה התרבותית כאן? אתה שוב פעם מאשים את הקורבן. שנייה, תנו לי להבין ממנו. מה ההקשר התרבותי כאן? אישה התחתנה עם... כל אחד מאיתנו הוא סוכן שינוי, לכל אחד מאיתנו יש כוח לבוא ולפרסם ולטפל בדברים. אני עכשיו שואל כלפי, יש את העניין של המדינה, נכון, צודקת. מסכים, הכל טוב. אני מנסה להבין שנייה בשטח. כי שינוי תרבותי נעשה בחברה, נעשה בשטח, אני יוצא בשאלה. בסדר? אני נולדתי למציאות שאני התחתנתי בגיל 18. אני מצליח להבין, להזדהות, לא לגמרי, אני לא מצליח להבין מה שקורה, מה שעובר על ילדה בת 13 בפזורה הבדואית בנגב, שאני חי שם ופועל שם. נאסר יודע, את יודעת, ואני יודע מה מדובר שם. אני יודע, אני מנסה להבין בסופו של דבר, בשטח, בין האנשים, בתרבות, איך משנים את זה. איך התרבות, רגע, אבל איך התרבות יכולה... אני רוצה שאתה תענה לי לשאלה, איך התרבות צריכה לטפל בזה שלא יכולים ליישם החלטות של בית משפט? איך? תן לי תשובה לזה. אז אוקיי, אז אני אגיד לך מה. ברגע שיש כיבוש ואי תיאום וסכסוך שהוא כל הזמן הולך ומתעצם, תמיד הנשים והילדים יהיו הקורבן הראשון. זה התכלס. אין ספק. אוקיי, ואז במקרה שלנו זו דוגמה קטנה.
עוד אני לא דיברתי על, לא הספקתי לדבר על הריסת בתים, על המקום של אנשים בסכסוכים כאלו ובמקומות כאלו, על העוני, על אחוזי העוני שגם המדינה מזניחה ולא מטפלת, על הפזורות הבדואיות, על כל הבתים עכשיו והכפרים הלא מוכרים שמוזנחים ולא מקבלים חינוך ולא מקבלים טיפול כמו שצריך, ועל הרווחה שם ואיך היא מתפקדת ואיך המדינה מטפלת בהם. ונהפוך הוא גם שיש נושא של אלימות גם וחטיפת ילדים ועברת ילדים מאזורים של כפרים וערים ערביות בתוך המדינה לכפרים בשטחי הרשות הפלסטינית, ונשים נתקעות פה בלי לראות את הילדים שלהם ולא יכולות לקבל משמורת עליהם ולאכוף את זה. יש סיפורים אחרים שאני מכיר, זה אנשים שאני מכיר שמה שאת מדברת, אני מבין. אוקיי, איך זה עונה על השאלה איך אנחנו עושים את השינוי הזה בתרבות? יש שני רבדים. שינוי תרבותי? אז מה הכוונה שלך, שלא יתחתנו עם אנשים משם? זה פגיעה גם בזכות. זה פגיעה גם בזכות. אם אישה את אהבה בגבר מה... מה השינוי? מהזווית המדינית, בסדר, כאילו אני יכול להבין אותה, אבל אני מסתכל מהזווית התרבותית חברתית ואני לא מצליח להבין, אני כזה שאלתי אותך, אבל תודה בכל זאת. אין לי זמן, אני פשוט גם אצלו, לא יודעת, אני גם מרגישה שלא נתתי לו את ה... אנחנו נמצא דרך להשלים את ה... לא, זהו, אני גם, יש לי משפט אחד אליך, אני גם יכול להיות שזה גם מסכם לך את העניין של התרבותי והשינוי התרבותי, שאנחנו באים גם לדבר על מדיניות ועל שינוי חברתי בתוך החברה, גם המדינה יש לה את האחריות הזו, אני לא יכולה להנחית על החברה עצמה לבוא לשנות את עצמה, כשלמשל, לדוגמה, עד השלב הזה, שנייה, עד השלב הזה, נשים פלסטיניות מאוד חששו לבוא להתלונן במשטרה על אלימות מצדי בעליהן. למה? כי המשטרה נתפסה כגורם מדכא את החברה הערבית. בדיוק, ואם אישה תבוא, אז היא תהיה מנודה חברתית. בסדר, אבל למה המשטרה נתפסת כזו? למה המשטרה נתפסת כזו? למה היא נתפסת כגורם כזה? כי רואים בשטח שמשטרה באה לאכוף פסק דין של הריסת בית של משפחה והוצאתם לרחוב, שהמשפחה הזו לא יכלה לבנות בית עם היתר כי אין תוכניות מתאימות בכפרים ובערים הערביות. עניתי? לא יודעת, יכול להיות. אנחנו לא צריכים לצאת עם תשובות לכל השאלה, אבל זה טוב גם תצאו עם שאלות. זה מאוד מורכב, מאוד מורכב. אוקיי, ותודה מירב, לינה. תודה לכולם. אני אזכיר לכולם.